לוויקנד. וזה הזמן לומר אחר הצהריים מצוינים לפרינסס שלנו, שרון רובינשטיין, מחברת רב המחר למה היא ולא את. שלום. היי טל, מה שלומך? שלומי מצוין, ואנחנו היום סוף סוף נפתחות ואנחנו הולכות לדבר על סקס. נהדר. טוב, דיברנו על דייטים, דיברנו על טלפונים, דיברנו על ביטחון עצמי, דיברנו על שחק אותה, קשה להשגה, קואוצ'ינג, שמו קואוצ'ינג, הגענו לרגע האמת, נכנסים למיטה. נו, יאללה. טוב, אז אני מחכה לך. לא, טל, אני לוקחת התחלתי לעשות תנועות. לאט, עושה לך חימום. אז טוב, מה שאני בעצם רוצה לדבר היום זה על פנייה שאני מקבלת די הרבה בסגנונות שונים מגברים שאומרים, כשהם מגיעים אליי לפגישות אישיות או לסמינרים, אומרים דבר נורא מעניין. אני נראה חרמן ויש את הרגשה שבחורות נלחצות מזה. ברור. קודם כל ברור, כן? ברור. אז הם שואלים, הם אומרים דבר נורא פשוט. את יודעת, מה אני יכול לעשות כדי לראות פחות חרמן, או הוא אומר לי פחות מיני. עכשיו אני רוצה להסביר שיש הבדל בין הדברים, כי גבר שאומר יש לי תשוקה מינית, צריך להבין שתשוקה מינית זה לא פשע. לחץ פיזיולוגי לעומת זאת שגובר הרבה פעמים על שיקול דעתו של גבר, וכל גבר שמקשיב עכשיו אומר וואלה, לפעמים היה לי כזה לחץ שבאמת דיברתי שטויות, עשיתי שטויות, באמת לא הייתי שקול במעשיי. ניסיתי לתקוף, כן. לתקוף כאילו כן, החשיבה הורפלה והתשתשה עקב טסטוסטרון מוגבר וחוסר יכולת לפרק את אותו הורמון משתולל. אוקיי, אז אותו לחץ לא רק שגורם למתח עצבים ותסכול, אלא גם מונע מאותו גבר הצלחה עם נשים. עכשיו למה בעצם? נו. והסיבה היא מאוד פשוטה, הרי כל בחורה יכולה להרגיש את הלחץ הזה, והלחץ הזה לא רק שהוא לא מושך, הוא גם דוחה. הוא עושה טרנוף. כן. בדיוק. וההמלצה שלי לגברים זה תגיע לשולחן כשאתה כמעט שבע. בואי לא נפרט. בואי לא נפרט. יש הבדל בין גברים שלא משדרים מיניות לבין גברים שמשדרים עודף חרמנות ולחץ. עכשיו ניתן ללמוד לשדר מיניות שהיא מושכת וסקסית. זאת מיניות שמסקרנת בחורה, מאתגרת אותה, מדליקה אותה, היא גורמת לה לחשוב עליך כעל גבר חזק ואטרקטיבי. לעומת זאת, גברים שמשדרים עודף חרמנות ולחץ הם עצבניים, הם מתוחים, הם מכווני מטרה, ובחורות מרגישות את זה והם לא משדרים הרי נינוחות ושליטה. עכשיו, כשאתה כגבר משדר נינוחות ושליטה, אתה אטרקטיבי, אתה מושך, אתה מאפשר לאותה בחורה להסתקרן לגביך, שזה בעצם כשאנחנו רואים גברים שיש להם הרבה פעמים בנות זוג, הם משדרים את הנינוחות הזאת שמושכת בחורות. עכשיו, הבחור שאתה משדר נינוחות ושליטה הוא כמו אדם שניגש לארוחת הערב אחרי שהוא כבר אכל צהריים. לעומת זאת, בחור עצבני ומתוסכל מינית הוא כמו אדם שניגש לארוחת הערב אחרי שהוא לא אכל כמה ימים. אז אם מי תעדיף לאכול את ארוחת הערב שלך? ברור. בוא נחזור לבחורות. גם בחורות כמובן ליעדיפו גבר לא מורעב. ואני אסכם ואני אגיד, אל תבלבל בין הצורך שלך בקשר אינטימי ורגשי עם בחורה, לבין הצורך בתשוקה מינית עם אישה. לבין לחץ בתחתונים, כן. יפה, אז זה שני דברים שונים, נהדר ורצוי לשאוף לשניהם יחד, אבל כגבר אתה צריך לדאוג להגיע לשולחן ארוחת הערב כשאתה לא מורעב. ואת הטיפ הזה ועוד הרבה טיפים של שרון רובינשטיין אתם יכולים לקרוא בספר מה היא רוצה, שזכה 4 פעמים ברב מחר, ואנחנו רוצות גם לחלק למאזינים, נכון? כן. כמה? 3 ספרים. 3 ספרים? בסדר גמור. אז 3 המאזינים הראשונים שיסמסו לנו עכשיו מה היא רוצה, ל-8999 יקבלו את הספר מה היא רוצה מאת שרון רובינשטיין. פרינסס שלי. אני רוצה להודות לך, ואני חייבת להגיד לך שמעבר לחלון באולפן, יושבים עכשיו 4 גברים שכולם אכלו היום צהריים. אז הכל בסדר, כולם כאן רגועים, והם משדרים הרבה מאוד ביטחון, במיוחד צחי מור שהולך להגיש לנו את מבזק הספורט. אז להתראות שרון רובינשטיין. ביי. ביי, להתראות.